שלום, א', ספר לי קצת מה עבר עליך לפני יומיים. מה שעבר עליי, משהו קשה, שלא עבר כל בן אדם ביום-יום. יצאתי מהבית, מהמסדרון, ואז בתאום אני רואה את המשפחה שלי, והם נפלים עליי עם גז מדמיע, מרביצים לי ולוקחים אותי בכוח לאוטו. הם סיפרו לך למה בעצם עושים את כל הפעולות האלה כנגדך? נטיות מיניות בגלל זה, אני גיי ואני גיי בזה, ואצלנו במגזר הערבי הם לא מקבלים את זה, אז קשה להם לקבל את זה. ספר לי קצת על אותה נסיעה, אמרת שהייתה חוויה ודאי לא פשוטה, וגם מה שקרה לאחר מכן שם ממש בכפר כשהגעתם. בכפר הגעתם לכפר ולמעשה לקחו אותך לבית סבך? לקחו אותי מהבוטל לתל אביב, קשרו אותי באוטו, לא ראיתי לאן נסענו. ואז הגענו למקום, ראיתי שאני בבית של סבא, שם הרביצו לי, קשרו אותי, התחילו לאיים עליי, ואז המשטרה הגיעה, עשתה ושחררו אותי. מה הם אומרים לך במהלך כל השעות האלה שאתה נמצא איתם? איומים, מסתלבטים, הם מאיימים. איימו אליך באיזה צורה? לרצוח, לשחוט, לשרוף. לזרוק אותך מכלבים. זו לא הפעם הראשונה שהם עושים לך משהו דומה? הייתה לי עוד הפעם לפני 4 חודשים שגם חטפו אותי וקשרו אותי בבית, הצלחתי לברוח. רציתי להתלונן, אבל דיברו אותי בגלל כבוד המשפחה, וכי אני אוהב אותם, אהבתי אותם. לא התלוננתי, חשבתי שהם באמת כאילו זהו, אבל בא עוד פעם לצערי. בכל השעות האלה, כל הדברים האלה שמעוללים לך, לא חשבת אולי באיזשהו בן משפחה, אמא, אחות, אבא, מישהו יבוא לעזור לך? אני תמיד חושב שהם רוצים לעזור לי, ואני מרגיש שהם רוצים לעזור לי. אבל העזרה שלהם לא כמו שהם חושבים שהעזרה שלי. הם רוצים לעזור לי, הם חושבים אם הם רוצים לעזור לי, הם רוצים לעזור לי להוציא אותי מהעניין הזה. אבל זה לא העזרה שלי, אני לא רוצה את העזרה הזאת. עזרה היא שהם יבינו אותי. זה מה שאני, הם רוצים כאילו לעזור לי לצאת מזה, ואני לא רוצה מזה, לא רוצה לצאת מזה. אתה חושב שעכשיו הם יפסיקו? אני מקווה. אני לא בטוח בזה, אבל אני מקווה שעכשיו יפסיקו. יש לך מה שחשוב לך להגיד, כי זה לא פעם ראשונה שזה גם קורה בכלל במגזר, לא רק לך. מה שיש לי להגיד, למגזר שלנו, שתבינו אותנו כבר, אנחנו אנשים בדיוק כמוכם, אנחנו נולדנו ככה, זה מה שאנחנו, אני מקווה שתקבלו אותנו, ואנחנו סך הכל בני אדם. יש משהו אולי שהיית רוצה למסור יותר אישי למשפחה שלך? שאני עדיין אוהב אותם, לא רציתי שיהיה ככה, בכל זאת אני לא אשכח אותם.